לטוב. כואב לך? תנסי למצוא פתרון, תנסי למצוא מה טוב בזה שכואב לך. בזכות זה שכואב לי, בזכות זה אני יכולה לנוח. בזכות זה שכואב לי, אני לא עובדת קשה, לא יודע מה. תמצאי מה טוב בזה. בזכות זה שכואב לי, אוהבים אותי יותר. בזכות זה שכואב לי, אני לא רצה. בזכות זה שכואב לי, תמצאי מה טוב. זה פרספקטיבה אחת. קחי את הרע, או שתברכי ממנו, או שתמצאי בו מה טוב. יש פרספקטיבה, זה שני, מה אמרנו? אמרנו שיש ארבע אפשרויות, אמרנו. או שתברכי מהרע, או שתאהבי את הכאב, או שתאהבי את זה שרע לך, או שתסבלי, נכון? עכשיו, אופציה אחת אומרת, את חולה, קחי תרופה. אופציה שנייה אומרת, את לא אוכל, תרופה לא עוזרת, תמצאי מה טוב. אוקיי, בזכות זה שאני, שכואב לי, בזכות זה יש לי יותר זמן לחשוב. בזכות זה יש לי זמן להתבוננות. בזכות זה יש לי זמן להיות עם עצמי, כי אם לא כואב לי, אני יותר עושה זה וזה וזה, ואז אני לא יכולה לחשוב. תמצאי מה טוב בזה שכואב לך. אפשר למצוא, את יכולה למצוא. כואב לי, בזכות זה אני יותר מודעת לעצמי. בזכות זה אני יותר שואל את עצמי שאלות פנימיות. בזכות זה אני יותר, אוקיי? ואם זה לא עובד לך, אז עכשיו תלכי לצד השני. עכשיו תאהבי את זה שרע לך. תגידי, כן, איזה כיף שרע לי, כי הרע גורם לך לא לרצות את הטוב. היחסי, ואז את מגיעה לטוב המוחלט. מה את מבינה? שאם זה כיף חלש, אז שאני אנסה לצאת ממנו. אוקיי. ואם זה קצת יותר, אז לקחת תרופה או לראות מה טוב במחלה. מה טוב לדוגמה במחלה? מה טוב בזה שאת חולה? אתה יכול לנוח. אתה לא צריך להתאמץ, לא יודעת. לא, אבל איזה... איזה דבר זה נותן לך הכי גדול שאת חולה? מה הדבר טוב? שזה נותן לך זמן טוב עם עצמך. עזבי אותך. נגיד שהגוף שלך חולה סרטן, עזבי, שוב בריאות. מה זה טוב לך? שזה נותן לך זמן עם עצמך. מתי הפעם האחרונה שישבתי עם עצמך ושאלת עצמך למה אני חיה? כלום, אם אתה בריא, אתה כל היום עסוק ועובד ועושה בפעולות ופעולות ופעולות. אבל אם אתה חולה, שאומרים לך, סטופ, שב, שב, אל תקום, שב, אתה לא יכול לשב. אז זאת אומרת, כאילו היקום מושיב את הפרמה גברת, את לא הולכת לעבוד, לא הולכת להכין אוכל, לא הולכת זה, כלום את לא עושה. עכשיו את שוכבת במיטה וחושבת, על מה אני חשוב? לא יודע, תחשבי על מה לחשוב, בסדר? תחשבי למה את חיה, תחשבי מה את רוצה, תחשבי... כאילו זה כאילו תופסים אותך בידיים ומחשבי עם עצמך. רני, יפה, תפטרי את זה. זאת אומרת, הכאב הוא בעצם הזדמנות לשקיעת, כמו מישהו, אם לא כואב לך, אז את כל היום עושה פעולות, עושה, נכון? אז אומרים לך, גברת, שבי, שבי, לא לזוז, שבי, כושרים, שבי, תחשבי מה את רוצה מעצמך. שבי, תשמעי MP3, לא יודע מה. שבי, תשמעי מוזיקה, מה את כל היום עובדת קשה, תנוחי, תירגעי, אוקיי? עכשיו, ואם את לא מצליחה, ואם זה כל כך כואב, שאת אומרת, לא רוצה את זה, אז מה עושים? ללכת לכיוון של הרע, כאילו אפילו להגדיל אותו לנסות. לא לנסות, תגדיל אותו. לנסות להתחבר לרע, לא יודעת, אני צריכה לתרגל את זה. לא, אבל מה זאת אומרת לתרגל את זה? הכוונה היא, תשתמשי ברע הזה כדי להקטין את כל הדברים הטובים שיש בחיים שלך. זה כאילו מה שנקרא חשיבה שלילית, בסדר? כאילו קחי את הרע ותגידי, או, הנה עכשיו יש לי הזדמנות, בזכות זה אני עכשיו אסתכל רק על חצי הכוס הריקה. כאילו תתמקדי בחצי הכוס הריקה, עד שלא תראי בכלל את חצי הכוס המלאה, עד שתגידי, הרע הזה, שום דבר כבר לא שווה לי. אני לא רוצה, לא אכפת לי, אני, שתגידי למצב שיהיה לך כל כך רע, שתגידי, לא אכפת לי מהטוב שהיה לי עד היום, זה כבר לא נותן לי שום דבר, וגם לא אכפת לי מהטוב שיהיה לי אחר כך. תגידי, אני כבר לא רוצה טוב. תגידי, גם אם אלוהים עכשיו יבוא ויגיד לי, קחי טוב, אני לא רוצה. לא, לא רוצה. כל כך רע לי, שאני כבר לא רוצה שום דבר. אז מה יקרה? אני מקווה שאני אעבור לצד השני. לא, אבל אני מסביר לך, אני מסביר לך. כי תביני, מה הקצה? כשרע לך, בקצה, מה אתה אומר? אני לא רוצה כלום. זה, אם אתה לא רוצה, אז די. ואם אתה לא רוצה כלום, אז עכשיו אתה, עכשיו אתה בעצם רוצה גם את הרע וגם את הטוב וגם את הכל. זה בדיוק. כשאתה מגיע למקום שאתה אומר זה באמת, אבל לא, אני רוצה. אבל איך אתה מביא את עצמך? איך אתה מגדיל סדר? אני לא הצלחתי להגדיל לעצמי את האושר או להגדיל לעצמי את הסדר? את כן מצליחה להגדיל את האושר. כי את רודפת אחריו, אופן יחסי. זה לא עוזר לי בכלל, אני סתם מרגישה שאני שם משהו. תקשיבי, למטבע יש שני צדדים, בסדר? בחשיבה, נגיד שעכשיו יש לך כאב.
יש שלוש דרכים איך להסתכל עליו, או בצורה ניטרלית, להגיד לא משנה לי, או להגיד, או למצוא מה טוב בו, או למצוא מה רע בו, נכון? עכשיו, כשאת שוכבת במיטה, עכשיו נגיד, איזו דבר רע נגיד קרה לך לאחרונה? יכול להיות תורת דרכים, יכול להיות גידרו אותך כאב. יש לי בעיה במפרח, אני לא יכולה להתאמן. אוקיי, בוא אני אתן לך דוגמה מה טוב וזה שקורה לך במפרח. עכשיו נגיד את זה לבעיה שלך. אני מסביר לך. נגיד שיש לך רכב, דוגמה, בסדר? ואת נהנית ממנו איזה כיף, רכב חדש וזה וזה, ואז יש לך תקלה. אתה אומר, טוב, למוסך. עוד תקלה, עוד תקלה, עוד תקלה. עכשיו תשמי עליו ככה, תשמי עליו ככה. לא רוצה את הרכב, זרוק אותו כך. מי רוצה את הרכב? קחו אותו ממני, נכון? עכשיו, יש לך רכב, מה הרכב שלך? איך קוראים לו? גוף, נכון? למה את עובדת לפעמים? בשביל מי את עובדת בתכלס? בשביל הגוף או בשביל הנשמה? לא, בשביל הגוף או בשביל הנשמה. שאת הולכת לבוקר לעבוד בשביל מי זה, בשביל הגוף. לא, העבודה. אוקיי, סדר. את עושה בשביל הנשמה. בשביל הגוף זה לא... תקשיבי. בואי נניח שאת לא צריכה לאכול. נניח שעושים לך גוף חדש, לא צריך לאכול, לא צריך לשתות, לא צריך לישון, לא צריך דירה, אין לו מחלות, אין לו כלום, בסדר? גוף שקוף. אין לו דרישות, אין לו כלום. את עדיין עובדת באותו עבודה? בדיוק. כל יום בבוקר באותו שעה הולכת לעבודה? לא, נכון? היית עושה משהו אחר, היית הולכת יותר לים, היית עושה את הדברים אחרים, נכון? זאת אומרת, אה? היית עושה מה שבא לך. העבודה שאתה הולך לעבוד, אתה לא בשביל הנשמה, אתה בשביל הגוף. אם הגוף לא צריך לאכול, לא צריך לשתות, אין לו מחלות, לא צריך זה, לא צריך זה, לא צריך ביטוח כזה, לא צריך זה, אז זה לא, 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 למה צריך לעבוד? אתה לא, בשביל הנשמה אני אלך לקרוא ספר, בשביל הנשמה אני אלך לשמוע מוזיקה, בשביל הנשמה אני אלך, לא יודע מה לעשות, אוקיי? אתה עובד בשביל הגוף. זאת אומרת, החיים שלך מוקדשים לתחזק את הגוף. אבל מה קורה שלגוף יש דפק? והגוף מספק לך הנאה? הוא מספק לך הנאה של אכילה, והנאה כזאת, והנאה כזאת, והנאה כזאת. אבל מה קורה פתאום? פתאום יש לך דפק בגוף. נכון? עכשיו יש לך שתי אופציות. אופציה אחת להגיד, גוף יקר, אני עדיין אוהבת אותך למרות שיש לך דפק, ואני עדיין אמשיך להשקיע בך, אמשיך לטפל בזה. ויש אופציה אחרת להגיד, לא אכפת לי כך שאני אמות וזהו. אגיד, הגוף הזה כל כך גרוע, כל הזמן מחלות, כל הזמן כאילו. אני לא יכולה להגיד כזה דבר. אני לא יכולה לשכנע את עצמי כזה דבר. אל תשכנעי, אני מסביר לך שתי אופציות, נכון? את נמצאת, את על האמצע. את על האמצע, את אומרת, אני לא שונאת אותו ולא אוהבת אותו. אני קצת שונא, קצת אוהבת, נכון? את גם כועסת על זה. את כאילו אומרת, זה גם מקולקל, אבל זה גם לא כל כך גרוע. נכון? ולכן את גם סובלת ממנה, ואת גם נהנית ממנה. עובדתית, נכון? כן, אבל אני גם לא כועסת עליו, נגיד. אל תכעסי עליו. את לא צריכה לכעוס עליו. לא, אין מה לכעוס עליו. נכון. ברמה הרגשית, לפעמים את כל כך מתאכזבת, תקשיבי עוד פעם, יש ארבע, בסדר? אופציה אחת את אומרת, כואב לי, לא אכפת לי. בסדר? זה אופציה אחת. אני אתן לך את האופציות, אופציות. אופציה אחת, בסדר, כואב לי, מה אכפת לי? לא אכפת לי, כואב בריא, לא אכפת לי. זאת אומרת, זה זניח, זה לא אכפת לי. זאת אומרת, זה כמו... כן, לא, לא, לא סביל, לא, לא סביל. זה, לא, אין לזה משמעות. זה כמו גזרו לי שערה. בסדר, פחות שערה, לא אכפת לי. אוקיי, זה ניטרלי. אבל יש מקום שאת אומרת, אני גם אוהבת את זה, וגם שונאת את זה. אני מסתכלת על חצי הכוס המלא ועל חצי הכוס הריקה. אני גם בריאה ביד השנייה, ואני גם חולה ביד הזאת. אני מרוצה מזה שאני בריאה ביד הזאת. אופציה נוספת אומרת, אני אוהב את הגוף. אני אסתכל רק על הדברים החיוביים. ואז אני אקטין את הדברים השליליים. האופציה נוספת אומרת, שזה מה שניסיתי להסביר לה, זה תעשי יפות. תסתכלי רק על הדברים השליליים. תחפשי את כל החסרונות שבגוף שלך, עד כדי כך שמבחינתך, תגידי, לא אכפת לי כבר אם הגוף הזה ימות. עכשיו, מה זה יביא אותך? לתחושה של חופש מהשיעבוד לגוף. את סובלת, במרכאות, כי את מאוהבת. מי את מאוהבת? בגוף. את קשורה אליו, אכפת לך ממנו, את דואגת לו, יש לך מטרות, יש לך שאיפות, את מאוהבת. מצד שני, היא שונאת אותו בגלל זה. עכשיו, את מה את לא אוהבת? את לא אוהבת את הדברים הרעים. את כאילו אומרת, לא, אבל אני לא רוצה שהוא חולה, אבל אני לא רוצה את זה, לא רוצה את זה. אבל תעשי הפוך. תאהבי את הדברים הרעים, כי באמצעותם את יכולה להשתחרר. זהו, יש הרבה אופציות. אופציה אחת, תגידי, אני אוהבת את הכל איכשהו. אוהבת את זה שאני בריאה, אוהבת את זה שאני חולה, אוהבת את היד ימין שהיא בריאה, אוהבת את עצמו שהיא יכולה, אוהבת את זה שאני עובדת, אוהבת את זה שאני לא עובדת, זה אופציה אחת, בסדר? את יכולה, למה אני אוהבת? הכל טוב כפי משהו. בסדר, זה אופציה אחת.
אני אוהבת את זה שיד ימין כואבת לי, ואני אוהבת את זה שיד שמאל לא כואבת לי. למה? כל דבר בפני עצמו הוא טוב. זה אופציה אחת. אופציה שנייה אומרת, שמה האופציה שלך היום? מה את אומרת? את אומרת לא. אני לא רוצה לאהוב את הכל כפי משהו. את היד שבריאה אני אוהבת, ואת היד שלא בריאה אני לא אוהבת, נכון? ואז את גם סובלת וגם נהנית. אבל יש אופציה נוספת שאני מחדש, שאת יכולה להגיד, בוא ניקח את היד שכואבת, ובאמצעותו נגרום לכך שאני גם לא אוהב את היד הבריאה. מה זאת אומרת? כאילו, שיהיה לך, שהרע לך מהיד שכואבת, עד כדי כך שאת אומרת, כאילו תהיי תקציני, זאת אומרת תקציני, תגיד היד שלי כואבת, מבחינתי כבר לא להיות קיימת, לא רוצה שום דבר, תגיד אם מבחינתי לא שווה לי שום דבר בחיים האלה, תגיד היד שלי כל כך כואבת, אני אומר לך את זה כאופציה, ככיווני מחשבה, כי אם לא עובד לך זה, תלכי לפה, לא עובד לך זה, תלכי לפה, לא עובד לך זה, תלכי לפה, יש הרבה אופציות. אז האופציה הזאת אומרת, תגידי לעצמך, כל כך רע לי מזה שהיד שלי כואבת, שאני כבר לא רוצה כלום. הלא רוצה כלום הזה, מה זאת אומרת לא רוצה כלום? פירושו, לא אכפת לי כבר משום דבר, כאילו, לא מעניין אותי, כאילו, זה שם, זה כבר לא קשור אליי. כאילו, אז לא משנה, יאללה, בסדר, את כואבת, יאללה, כבר לא אכפת לי שתיכב, כבר שתיכב, שתמות, לא אכפת לי. מבינה? ואם את חוב, וזה גורם לך כאילו לצאת החוצה. כי אם באמת את לא רוצה כלום, אז מה הבעיה? אין שום בעיה, את אומרת, נכון, אין שום בעיה לה שימות וזהו. מה הבנת אותי? הבנתי שאין לך מה להפסיד. אה? כשאין לך מה להפסיד, זה החופש המוחלט. באיזשהו מקום. אבל מבחינת התנהגות אנושית קשה לי להבין איך אני משכנע את עצמי. אני מסכים איתך. תקשיבי. אני מסכים איתך שזה לא אנושי, מסכים כל הסיפורים, בסדר? אבל זה אנושי לסבול. תקשיבי, אני מסביר לך עוד פעם. את לא צריכה לשכנע את עצמך לכלום, אוקיי? זה טוב לסבול. אל תשכנעי, את סובלת, טוב מאוד. בסדר, אל תשכנעי. אני מסביר לך כיווני מחשבה אפשריים. את שואלת, תראה, מה האופציות שלי לחשוב על הבעיה? איזה אופציות יש לי? אני מסביר לך את כל האופציות שיש. אומר לך, הנה, זה הקטלוג, את רואה את כל האופציות. עכשיו תראי למה, תראי מה, קודם כל תתרגלי אותם. אז בזמן אמת, מה שהכי מתאים לך, מה שהכי מסתדר לך. אני רוצה לתת לכם דוגמה, בסדר? דוגמה. נגיד, אני עובד, עושה משהו, בסדר? אז פתאום נגיד, יש לי איזה בעיה באתר. עכשיו נגיד, אתר, נגיד, פתאום המחשב נתקע, האינטרנט נתקע, בסדר? עכשיו, מה טוב? איך אני הופך את זה לטוב? אני אומר, זה טוב מאוד מזה שהמחשב נתקע. למה זה טוב? כי זה גורם לי לשנוא את המחשב. זה גורם לי לשנוא אותו, ואז בזכות זה שאני שונא אותו, אני אומר, כבר לא אכפת לי, כבר לא אכפת לי בשום דבר. ולוקח את זה להיפוך. יש צד אחד שאומר, טוב, מה זה משנה? נו, יש תקלה, עוד 5 דקות, האינטרנט יחזור. בסדר? זה צד אחד. אבל לפעמים זה כבר חוזר על עצמו, עוד תקלה, עוד תקלה, עוד תקלה, עוד תקלה, עוד תקלה. ואז אומר, רגע, זה תזכורת שאני לא אתאהב יותר מדי במחשב הזה.